בבית חולים ב... בחדרה. יוצאים. לא. והנהג הזה עצמני, אני יודעת, אני מכירה. טוב, מי שסיים, אנחנו רוצים לכיוון האוטו. אצל האשכנזים זה יותר רחב. למה הספר תורה שוכב? אצלכם זה עומד. גם אצל המרוקאים זה עומד. כן, יותר צר, נכון. יותר צר. ולמה המדרגות? לעלות לתורה. לעלות, לא לרדת. לעלות. מזמינים אחד, כהן תעלי לתורה. לעלות. כן. זה המדרגות. שזה כמו בג'רבה? פה, התמונה פה, בואי תראי, את התמונה כאן. זה שונה קצת, נכון. והכל מגיע מפה. מי שסיים לכיוון האוטובוס, תודה רבה.